בדיוק. לאחרונה יותר ויותר אנשים עוברים לרכוש מטבחים עם אינדוקציה שמורכבת כחלק מהשיש. אחד הפתרונות לשימור האינדוקציה בשימוש יקל עלינו עם הניקיון אחרי הבישולים. הוא משטח מיוחד מסיליקון שהוציאה חברת סילי פלוס, ואיתנו בר קיפיטן, מנהלת מוצר בחברה. בוקר טוב. אולי תסבירי לנו מה יכול להועיל משטחי ההגנה למטבח. המטבח הוא בעצם הלב הפועם של הבית, ושם אנחנו בעצם מבשלים, מכינים לאהובים שלנו, ליקרים שלנו אוכל. כחלק היום מהמטבח המודרני מגיע קיריים אינדוקציה. הקיריים הם כמו תכשיט למטבח, הברק שזה נותן, זה נותן הרבה יופי למטבח. אנחנו גם רוצים לשמור את זה, לשמר את זה, לראות שזה מסריטות, מכתמים עקשנים, שלפעמים מסיר כזה שגולש, נהיה לנו על הקיריים. ולכן המשטח הזה בעצם בא להגן על הקיריים האלה מפני סריטות, מפני לכלוכים עקשנים. אז זה היתרון של המשטח הזה. מניחים את זה, הנה, אני רואה עכשיו את הסרטון. רואה את זה? כן, איך זה עובד. פותחים את זה ומניחים את זה על הקיריים. אז בוא נדבר על המגזר שלנו, השומר מסורת ומצוות, שזה באמת יכול מאוד להתאים לנו. למה לנו זה כל כך חשוב שיהיה לנו דבר כזה? מי שיש אינדוקציה. כן. לא לנו אין, רק שתדע. אין לנו. חכי, עכשיו תסתכלי. לא, אני אוהבת אש. זה טעם. יש שתי עניינים מבחינת הלכתית. קודם כל, העניין של חלב ובשר. נכון. עם סיר גלש, חלב גלש על הקיריים, בעייתי להשתמש בהם בעצם עם בשר. אז המשטח הזה הוא בעצם מהווה את ההגנה, שמים את זה, מניחים את זה על הקיריים, אין שום בעיה להשתמש ואז כאילו לא צריך להגיל הכל מחדש. לא, אין אפשרות גם להגיל. נכון, אינדוקציה אין. וגם בפסח, אותה בעיה קיים לנו בפסח. נכון. ברגע שאנחנו משתמשים לאורך כל השנה בפסח עם כלים, מבשלים, חמץ, בעייתי גם להשתמש בפסח, ולכן אפשר בעצם לרכוש את המוצר הזה. וואו, אז מה עשו לפני שהיה את המוצר הזה? מי שיש לו אינדוקציה. סבלו. או שהיו מביאים קיריים אחרים, יש כאלה שכן. מדהים. רגע, זה מגיע בכל גדלים שונים, נכון? כן, זה מגיע בעצם, יש הרבה גדלים של קיריים אינדוקציה לכל בית, יש משפחה עם יותר, משפחה עם פחות, אז זה מגיע ב4 גדלים, אפשר להתאים את הגודל לבית. היתרון המשמעותי בקיריים האלה, שיש לנו אישור של מכון התקנים הישראלי, שזה מאוד מאוד בטיחותי לבית, וגם מאוד אפשר לנקות את זה בקלות, את המשטח. כאילו לא צריך עכשיו להתחיל להריץ עם חומרי ניקיון וכאלה, מאוד מאוד בקלות מנקים את זה, אפשר אפילו להכניס את זה למדיח. כי הוא עמיד עד 260 מעלות בחום. זה ממש כיף לעבוד עם זה, זה לשמור גם על מטבח נקי, וגם מבחינת יעילות. המשטח הוא 0.7 מילימטר דקיק. וואי, ממש דק. וכן, והוא לא גורם לבעיות, כאילו, זה לא לוקח את האינדוקציה, כאילו אם אני מניחה משהו, ההפרדה הזאת היא לא גורמת לי לעוצמה ולחוזק של האינדוקציה. זאת אומרת, זה לא גורע לי מהאיכות של המוצר המקורי. ואיפה אפשר להשיג את המוצר הזה? יש לנו אתר. לסילי פלוס יש אתר מאובטח שאפשר לרכוש שם את המוצר הזה. יש גם הרבה נקודות מכירה בפריסה ארצית בהרבה מקומות בארץ. איך מגיעים אבל לאתר הזה? כותבים siliplus.co.il. איך זה נקרא? סילי פלוס. סילי פלוס? ככה זה נקרא. כן, ככה זה כאילו מלשון סיליקון גם? כן. יש בו חומר שהוא עשוי... אבל עם פלוס. חומר מיוחד שמוליך את החום מהקיריים עצמם סיר עצמו, וככה כאילו מהווה הפרדה. זאת אומרת, בעצם זה מונח שם כל הזמן, ואז נגיד לצורך העניין בפסח אני פשוט מקלפת ושמה אחד אחר? זה לא לקלף, זה מוצר שאת יכולה... כן. ראיתי, כן, ראיתי. הוא קל, הוא נוח. קליל, לא צריך להתאמץ. כי הכל זה רוצה להתאמץ. לא, אני מנסה להבין איך זה עובד, איך זה מתיישב על הזה. זאת אומרת, זה כל הזמן שם, ואז אנחנו... את יכולה להסיר, להכניס למדיח, להחזיר בחזרה, זה מאוד מאוד נייד. כאילו, אין לך... אף פעמית. לא. כאילו, מוציאים את זה, מכניסים למדיח, כן, זה מתגלגלי, זה מתגלגל. מתגלגל וחוזרים לזה חזרה. נכון, מתגלגלים בחזרה על המשטח. לא כזה מורכב. לא. וזה חשוב שלכל משפחה, במיוחד ששומרת מסורת, נכון? זה הסיפור. נכון. זה גם ניקיון, בלי קשר, בלי שריטות, בלי... האינדוקציה היום זה לא דבר זול. אנחנו לא רוצים כל יומיים להחליף אינדוקציה, ולשמור שריטות והכל, זה לגמרי מהווה פתרון. יפה, ברכי, תודה רבה. ברכי, בוא'נה, הבאת פה יציאה, לא היו מוכנים אליה. בהחלט. אנחנו...